טוב, נסתכל הפעם על הטבלה הזאת. אנחנו צריכים לקבוע רפלקסיביות, סימטריות וטרנזיטיביות. אז נתחיל מרפלקסיביות, לבדוק האם האיבר מתייחס לעצמו. אז אנחנו רואים את האלכסון הזה שאומר לנו שכל איבר מתייחס באמת לעצמו. יפה, אז רפלקסיביות הוכחת. סימטריות, אם A מתייחס ל-B אז B מתייחס ל-A, אם B מתייחס ל-C אז C מתייחס ל-B, ואם D מתייחס ל-C אז C מתייחס ל-D. זאת רק כמה דוגמאות, אפשר לעבור על הכל ולראות שאכן יש כאן סימטריות. מה עם טרנזיטיביות? האם אם אני הולך מ-A ל-B, אז מה אנחנו צריכים לבדוק? האם B הולך ל-C? כן. אז מה אני צריך לצפות שיקרה? ש-A ילך לאן? ל-C. אבל פה זה חסר. אז אם A הולך ל-B ו-B הולך ל-C, לא נובע ש-A הולך ל-C. אז אין פה טרנזיטיביות. זה גם כמובן לא אנטיסימטרי ולא אנטיסימטרי במובן הרחב. זהו.